אני מאוד נהנית לעסוק באדריכלות. אני חושבת שהשנים האחרונות הן שנות פריחה מבחינתי, שה-20 שנה אחורה ככה הכינו אותם, ואם תמיד אומרים שהאדריכל הוא ככה מגיע לשיאו, כי אני עוד לא בטוחה שאני שם, אבל זה מקצוע שבו הזמן עושה טוב, אז אני חושבת שאני יכולה להגיד בוודאות שכל שנה שעוברת אני מרגישה שאני ממצאת את עצמי יותר ומגיעה למקומות שלא חלמתי להיות בהם ולפרויקטים בסדרי גודל שלא חלמתי שאני אתכנן, ואני חושבת שזה בזכות הבנייה עקבית של גם של המשרד. המשרד מאוד גדל בשנים האחרונות, כמובן בגלל כל פרויקטים הגדולים שאנחנו עושים, וזה מאפשר לנו לקבל עוד פרויקטים מעניינים, ואני יכולה להגיד שאני מאושרת מאושרת בעשייה, מאושרת שניתנה לי ההזדמנות לעשות את כל הפרויקטים האלה.